Angelina Jolie. She's on the line with us. Angie? Hello. How are you, Angie? I'm good. Can you stop with this shit, please? Okay, bye. Okay, thank you. I'm Israel. Hi, I'm Israel. יש לך משימה, תבין, המצב לא משהו. חייבים, חייבים מישהו שיתאר להם בחול מה עובר עלינו כאן בישראל. הכי חשוב, חייב לדעת אנגלית מצוינת. English speaker, לא אחד כזה שהתבלבל לי, past present, העניינים. האמת, אולי שניים, זה הולך יותר טוב. במלחמה הזאת אנחנו נלחמים בכל הכוח, גם בחזית ההסברה. בטלוויזיה, ברשתות, ועכשיו, בהסקט מיוחד, גייסנו שני שדרנים אמיצים, נחושים, שרק צריכים לעבוד טיפה על האנגלית שלהם. Who pressed the caps locks on גלי צהל? שחר חסון ויוחאי ספונדר מתגייסים למשימת ההסברה הלאומית. We know it doesn't sound the perfect English. Our neighbors don't speak English too. So we want them to know what we are saying. בחמ"ל הכי מצחיק שהיה פה. Stand up for Israel. עכשיו, באתר וביישומון גלץ כל גלץ, ובכל מקום שאתם מאזינים להסקטים שלכם.